דרך יצירתית וקלה ללמד את הילדים שלכם מתמטיקה. אני עדן לוי, בוגר תואר ראשון לכלכלה, מורה פרטי למתמטיקה עם עשרות תלמידים בכל שכבות הגיל. בשנה האחרונה פיתחנו את קליקטיץ', אתר מקוון עם קורסים וחובות אינטרנטיות. אתר בו לילדים יש אפשרות לפתור חוברות ולהקשיב הדרכה מפורטת שלי על ידי שיטה קלה להבנה.